ליהודים הייתה אורה, אורה בשמחה וששון ויקר. ליהודים, ליהודים הייתה אורה, אורה בשמחה וששון ויקר. אי אפשר שעם ישראל יישאר כפוף, זה לא הולך. כתוב על מרדכי, ואיש מרדכי הולך וגדול. מה זה הולך וגדול? גדול? גדול או הולך וגדול? כל הזמן צומח, צדיק, התאמה, כן, ללבנון, יסגל. אז אי אפשר להשאיר את ספר הנבואה כמו שהוא. זה קצת מרגיע, אמרו לי, כבוד הרב, ספר הנבואה לא טוב. צריך ספר שמצמיח, עוד יותר טוב, עוד יותר מצמיח. עוד יותר גאולה, עוד יותר בריאות, עוד יותר תשובה, עוד יותר הצלחה, עוד יותר פרנסה אפילו, הכל ברכה. שהכל יהיה ברכה, במוכניות ובגשמיות. וצריך לדעת שזה, מה? וכן לרב. אמן. אמן. בנה בית. תמי קדש. יפלה בימינו ותוכלתנו בתורתך. שמנה בית המקדש. יפלה בימינו ותוכלתנו בתורתך. אנחנו באנו פה היום לגזור עליכם ברכה. תקשיבו, זה לא מציאות בכלל שמישהו פה תהיה עצובה. לא משך בכלל. אין מציאות לעצבות. אנחנו לא מקבלים את הדבר הזה, עצבות. עצבות זה שייך לאמן, לכל האלה. שם כתוב שהוא מתמלא חמה, מתמלא כעס. פה הרבנים של ידי, הם לא יוותרו לי אם לא נדבר על בית מקדש. אז בגאולה עתידה כתוב שלא יהיה שם לא קנאה ולא שנאה ולא תחרות ולא עצבות ולא... רק מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, העולם כולו ישמח. ישמחו השמיים, תגל לארץ, יראה מהם ומלואות, תבל ויוש ובא, נהרות, עמך וכף, יחד הרים, ירננו. אין מצב. אפילו המלאכים בשמיים יתקעו בשופרות. ינגנו בכינורות, במחול, בטוף ומחול. הללו ברכי העוזור. ברכי העוזור, שם כולם ישמחו. אין מציאות לצער. לא שייך בכלל. בזכות הצדיקים האלה שמתקיים בהם, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא. צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא. צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים גאולה. אמן. אנחנו רוצים משיח. אמן. אנחנו רוצים שמחה. אמן. אנחנו רוצים בשמחה למחוק זרע של עמלק. אמן. אנחנו רוצים שכולכם תהיו שמחות. אמן. שהחתנים שלכם יהיו שמחים. אמן. שיהיה משמח ציון בבניה. אמן. שיברכו לכם את זה שבעה ימים. אמן. שיברכו לכם את זה בשמחה. שיבנו חורבות ירושלים, שיהיו פה עוד הרבה שכונות, עוד הרבה פרנסה לקבלנים, לרצפים, שיהיה פרנסה לעולמות החתונות, שיהיה פרנסה לקייטרינג, שיהיה לכם פרנסה, שיהיה לקדוש ברוך הוא פרנסה, שיהיה גאולה. אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה בדברו. אני זורק. כל אחת שקיבלה תעביר לשנייה. Get it.
השם ימשיך לבין לך כוחות, להוביל את עם ישראל, לגאולה שלמה, לבנות את המקדש, הכל ינחת טוב, פנה מדברה.